בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא, שלום לכולם, פרשת בשלח. אנחנו לוקחים קצת אחורה לתחילת הפרשה, רגעים לפני קריאת ים סוף. אומר הקדוש ברוך הוא אל משה, ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אליי? אגב, לא כתוב בכלל שמשה צעק לקדוש ברוך הוא. להפך. כתוב שהוא אמר לעם ישראל ואומר משה אל העם, אל תיראו, התייצבו, ראו את ישועת אדוני אשר יעשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. משה לא צועק, לא מתואר שהוא צועק, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה תצעק אליי? מזה שהקדוש ברוך הוא אמר לו כך, חז"ל מבינים שהוא אכן צעק, והאריך בתפילה, ורש"י אומר שהקדוש ברוך הוא אמר לו, זה לא הזמן להאריך בתפילה, יש זמן לתפילות ויש זמן למעשים, עכשיו הזמן למעשים. ואי בן עזרא והרמב"ן שואלים, מה יש לו לצעוק? מי שיודע את התוצאה, מה יש לו לצעוק? אם הוא באמת צעק לקדוש ברוך הוא, לכאורה זו צעקה של אדם שיודע מראש מה הולך לקרות. הוא בעצמו אמר מה הולך לקרות. מה פתאום לצעוק? אבן עזרא אומר, יש אומרים כי משה היה צועק אל השם, וזה איננו נכון. היא כבר דיבר לו והיא כבדה בפרו. רק נאמר על משה שהוא כנגד כל ישראל בעבור שצעקו בני ישראל. אבן עזרא, זה כל כך ברור לו, שאם יודעים את התוצאה לא צועקים באמצע, ולכן אומר משה לא צעק. משה לא צעק. אלא מה? משה, הוא מזוהה כל כך חזק עם עם ישראל. כשעם ישראל צועק, הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? מה תצעק אתה נציג העם כשעם צועק? זאת המשמעות. אז משה בכלל לא צועק לפי אבן עזרא, והרמב"ן אומר שמשה רבנו אכן ידע את התוצאה, הוא רק לא ידע איך משיגים אותה. וזאת הצעקה של משה לקדוש ברוך הוא, תגיד לי מה לעשות, מה לעשות? זה שזה יסתדר אני יודע, אבל מה לעשות? וגם הוא אגב אומר, למרות שהוא חושב הפוך מאבן עזרא, שמשה רבנו כן צעק, הוא אומר, למה לא כתובה צעקה במפורש, ולא סיפר הכתוב צעקת משה, כי הוא בכלל ישראל. כלומר, כשכתוב שעם ישראל צועק, ברור שמשה רבנו צועק יחד איתם, הוא חלק מעם ישראל. המחשבה של אבן עזרא שיש עם ישראל, ויש משה כזה אוטוריטה, נעלית, אחרת, אבל הרמב"ן רואה את זה בדיוק הפוך. ברור שאם עם ישראל צועק, משה צועק, וברור שאין טעם להגיד שמשה צועק, כי הוא חלק מהסיפור הזה. אז מה יש לצעוק כשאתה יודע את התוצאה? תגלה לי את הדרך. זה הרמב"ן. אבל אני ברשותכם רוצה לתת את הדעת דווקא לפירוש אחר. היינו עד עכשיו בראשונים, אני עובר לאחרונים, לחסידות. שפת אמת. שפת אמת אומר כך. מקשים הראשונים על צעקת משה רבנו עליו השלום, הלא הקדוש ברוך הוא יבטיחו, יכבדה בפרעו. בצעקת בני ישראל יש לומר שלא ידעו מזה, כי אין מפורש שמשה רבנו עליו השלום יגיד להם. ויש לומר שאמר להם רק שישובו ויחנו על פי אחרות. ומה שלא אמר להם, נראה כי לשון מאמר השם, ואמר פרעה לבני ישראל, משמע שזה נאמר לו, הפסיק הציווי של אמירתו לישראל ויישובו. זאת אומרת, למה עם ישראל צועק? כי הוא לא ידע את התוצאה. כי משה רק אמר לו, תחזור לפי אחרות, הוא לא גילה לו מה שהולך לקרות לעם ישראל. אבל למה משה רבנו צועק? זה מוזר, הוא יודע את התוצאה, מה יש לצעוק? הכל ברור וידוע מראש. אך נראה, שימו לב, שפת אמת כדרכו, לוקח את זה לעבודת השם ולוקח את זה לתפקידו של אדם צדיק ויודע נסתרות בעבודת השם.
אבל משה רבנו עליו השלום, למה צעק? אך נראה, כי מדרך הצדיק לצעוק, אף על מה שנבטח. גם מה שיודע הצדיק את התוצאה מראש, זה לא משנה. הוא יצעק כאילו הוא לא יודע כלום. שמאמר השם יתברך, הוא אחר שלמות פעולותיו של אדם. שימו לב, למה הצדיק יצעק, אף שיודע את התוצאה? כי יש לנו טעות בהבנת האמירה, יודע את התוצאה. התוצאה תהיה פרי של צעקה. ולכן, הידיעה שזה יסתדר, אם היא תגרום לא להתפלל, זה גם לא יסתדר. הלהסתדר פירושו של דבר, לאחר שתהיה צעקה, תהיה תפילה, יהיה קשר לקדוש ברוך הוא לאור המצוקה, רק אז תהיה גאולה. והצדיק יודע את זה. הוא מחזיק את התוצאה מראש, בראש, אבל הוא מחזיק גם את הדרך אל התוצאה. הרמב"ן אומר, הוא לא ידע איך, איך פיזית. להקות, לעשות, מה לעשות. אבל השפת אמת אומר, הוא גם ידע איך. איך? בתפילה. אלא שהקדוש ברוך הוא אומר לו, לא כל כך הרבה תפילה. יש זמן שמתפללים קצר, אל נערפה נלה. זה הרגע. אבל תפילה חייבים, כך לפי השפת אמת. והוא גם ממשיך ואומר את הדבר הבא. ותפילה וצעקה בכלל פעולות האדם השלם לאלוהיו. כלומר, אם אותו אדם, אם משה רבנו, היה יודע שתהיה גאולה, וזה היה גורם לו לא להתפלל, כי הסוף ידוע, אז מה יש לשחק את המשחק? זה היה מוריד את משה ממה שמשה אמור להיות. חלק מלהיות אדם גדול, זה אדם שמתפלל. זה אדם שיוצר את הקשר הזה. אם חלילה הידיעה הייתה מנתקת ממנו את אותה עבודת השם, את אותה הרגשה ליבית, הפך להיות איזה רובוט כזה, מתוכנת שיודע מתי זה ייגמר ואיך זה יסתדר, אז הוא כבר לא היה האדם השלם. זאת אומרת, הגאולה תלויה בתפילה, היותו צדיק תלוי בתפילה. ולזאת, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שכוחו גבורתו מלא עולם, הקלטתי מראש, אז אם במקרה אתם שומעים עכשיו שאין רעמים, אז אני מתנצל, הפסדתם את הברכה. ולזאת מה שיהיה נושא על ידי תפילה וצעקה, הוא הישועה שנבטח עליו. ונראה שאין מבטיחים באמת רק למי שיודע זה, שצריך צעקה גם אחרי ההבטחה. כלומר, אומר השפת אמת, אני אשאל שאלה מקדימה על פרשת ויחי. ביקש יעקב לגלות את הקץ, ונסתתמה ממנו, הקדוש ברוך הוא מנע ממנו לגלות את הקץ. למה? כי כשיודעים את הקץ יש כנראה מחיר, או מיואשים עם הקץ רחוק, או אדישים עם הקץ קרוב, יש משהו מסוכן בידיעת הקץ. אף אחד מאיתנו לא יודע את קיצו, לא יודע כמה יחיה, מתי יחיה, אף אחד מאיתנו לא יודע את קץ הגאולה הלאומית והעולמית, כי הסוד הוא מעורר לפעולה. אז אם הסוד מעורר לפעולה, למה לגלות ליעקב אבינו? למה לגלות למשה רבנו? בוא ניכנס למתח ונהיה מכווננה פעולה. תשובה אומר השפת אמת, הקדוש ברוך הוא מגלה רק למי שידיעת הקץ לא תגרע כהוא זה ממאמציו, כאבה ועשייתו בשביל. הוא לא יהפוך להיות טכנוקרט כזה, של יש כבר איזה טבלת אקסל מתי תגיע הגאולה, ועד אז יש אי עשייה או אדישות. או... לא, זה לא יהיה שם. זה קורה אצל משה, זה קורה אצל יעקב, זה קורה אצל מרדכי. מרדכי יודע שזה ייגמר טוב. רווח והצלה יעמוד ליהודים, אומר מרדכי, לאסתר זה בטוח יהיה, לא יודע ממך, יהיה ממקום אחר, זה בטוח יהיה. אז אם אתה כל כך בטוח, מה אתה יוצא עם שק ואפר וצועק והופך את העולם ומסכן את עצמך ואותה ואת כולם? תשובה, כי זה בדיוק הסיפור של צדיק, שאני יודע ואני אלחם, אני רוצה להוסיף ברשותכם משלי בנגיעה, וזה קשור למה שהרמב"ן אמר, שכשכלל ישראל צועק,
משה בטוח צועק בתוכם. אני חושב שיש פה עוד נקודה. זה לא קשור רק לידיעת הסוף או לא הסוף. לפעמים, סליחה, הדימוי. לפעמים אדם קורא ספר או ראה איזה סרט שהוא יודע את הסוף. הוא יכול לקרוא את זה עוד פעם. וכשהוא קורא עוד פעם, גופו מצטמרר והוא נכנס למתח, והוא, למה? אתה יודע את הסוף. יש כאלה קוראים כבר בפעם הראשונה, רואים שהגיבור במתח, מדבלפים לסוף, רואים שהוא חי, השתבח שמו. עכשיו אתה חוזר חזרה, מה אתה בלחץ? אתה יודע איך זה ייגמר? אני יודע איך זה ייגמר. אבל כואב לי המצוקה שלהם ברגע הזה. מנהיג אמיתי, הוא לא יודע איך זה ייגמר. מנהיג אמיתי, כואב לו הרגע. אם הם צועקים, זה צועק מגרונו. כואב לו עליהם, על השאלה שלהם, על הספק שלהם. ולכן, משה רבנו צועק. ברור שהוא צועק. לא בגלל התוצאה. בגלל קושי הדרך, בגלל המתח של הדרך. שלום וברכה.